חברים יקרים מאוד שלי, לפני שבוע בדיוק אני הייתי בבוקר מוקדם על שולחן הניתוחים בלוס אנג'לס, ואתם רקדתם בהרקדה הרגילה שלנו. כשהתעוררתי מהניתוח, שיר ושקד הילדים המלאכים שלי, רק שיר הייתה בעצם, שקד הצטרף יותר מאוחר, אמרו לי שהחברים מהריקודים הכינו לי סרטון. אמרתי להם, רגע, אל תגידו לי, אני אומר לכם. הם עמדו במעגל תפילה ושרו לי את אנה בכוח. הם היו בהלם. אין לי מושג, ותאמינו או לא, אבל בלילה ההוא שלאחר הניתוח חלמתי על זה, וכשראיתי את הסרטון אני ממש התברקתי. אתם לא מבינים איך ריגשתם אותי ברמות על. איך המחשבות שלי הגיעו אליכם וחזרו אליי. כל התפילה הזו והאהבה הבלתי נדלת הזו עטפה אותי בהילה אחת גדולה, וסוף סוף נתתי לעצמי להתפרק. הילדים פחדו שהתפרים יקרו לי. אני לא יכולה אפילו לתאר את עוצמת הרגשות שהיו לי ועדיין יש לי. גם לי יש סרטון שהילדים צילמו. אני חושבת שזו הייתה אחת החוויות העוצמתיות בחיי. אני כבר לא יודעת כמה פעמים צפיתי בסרטון, וכמה פעמים שלחתי אותו לכל שאר החברים בארץ ובאל-אל, במשפחה והמשפחה הדואגים. וכולם התרגשו גם הם, וכל פעם הדמעות זרמו מחדש. כל ההודעות ששלחתם לי נקראו שוב ושוב, ומחדשות בי את הכוחות. ידעתי שאתם מקסימים, ידעתי שאתם מדהימים, וגם כתבתי לכם שאתם נותנים לי המון המון כוחות לקראת המסע הזה, שרק כעת אני מתחילה לעכל מה עברתי בכלל, אבל לא שיערתי, וגם אתם אולי לא, כמה כוח טמון בכם. היום השתחררנו מבית החולים ועברנו לבית מלון מפנק בעיר. ביום חמישי שוב נסיעה אחרונה לבית החולים להוצאת התפרים, ובדיקות ופגישות אחרונות עם המנתחים. אני עדיין מאוד מאוד בלתי יציבה ומסוחררת. ההחלמה תהיה ארוכה ולא קלה. האמת, לא חשבתי שיהיה כל כך קשה, ואולי טוב שכך. אבל ביום ראשון סוף סוף מסיימים את המסע ואנחנו עולים על המטוס לארץ. אני כל כך מתגעגעת אליכם ומתה כבר לחבק אתכם ולהודות לכם על מה שאתם בשבילי ברגעים הקשים האלה. רגע, ננגב את הדמעות. הרופאים אומרים שיקח זמן עד שיחזור לרקוד, משהו כמו כמה חודשים טובים. אבל ברגע שאתאפס קצת, אבוא להיפגש אתכם. ואתם המשיכו לרקוד ולצחוק ולחייך ולשיר, ואני בינתיים אנסה ללמוד את הריקודים דרך אלברט האהוב שלו. אשר מגיעה לו תודה ענקית על שדואג להנציח את הרגעים הכי יפים ומרגשים שלנו, שכמובן משאירים אותי בתמונה איתכם, אבל שוב ושוב מוכיחים שאנחנו לא סתם חוג של ריקודי עם, אנחנו משפחה. יעל וירון המדהימים, איזה כיף שיש לנו אתכם. אוהבת את כולכם המון. אין מה להוסיף, אני חושב. לא, אין מה להוסיף. אין מה להוסיף, אנחנו נמשיך לרקוד, והריקוד הבא לדעתי יכול להתחבר עם כל מה שאמרו פה עכשיו. זה נקרא בכל אשר תלכי. תסתכל, בכל אשר תלכי, אמא, תלכי תמיד, תתבונן עליי.